בנות, כמה הורים מעלות ודירים בנות התקשרו והודיעו על זה שהבנות שלהם לא יכולים יותר ברכב. שאלנו כמה רבנים בשכונה, כמה רכזים, והחלטנו שפרשת הבנות לא עובדות שם במופע. מורי, אני לא מבינה, הכל שלי עד עכשיו זה היה בסדר, כאילו מה הקטע? למה לא? מוריה, הגיעו מלא שוטרים, מחפשים אותם. Oma, qua, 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 סימטריקו, אבא שקופיקו, אמא שלך היה פה בדם ואתה חמור קטן. מוריה? מוריה? מה? מה קרה? מה קרה? תקשיבו, שתי שוטרים הגיעו אתמול לסניף, סגרו את הסניף, עוד שנייה שבת, 3 שעות שבת. למה צריך סניף? כולה סניף, למה? מה זאת אומרת מה זה סניף, אנקר? סניף זה מה שנותן לילד שלנו את הערכים, חינוך, את החינוך בלתי פורמלי ונותן לנו את היכולות שלנו לבטא את עצמנו, גם בציור, בקישוט, באווירה, באוכל, בלהביא פרנסה הביתה. יש לך 4 ילדים מחכים בבית, אמא שלך, והוא לא יכול לעשות כלום, אתה מבין? ואז אנחנו מגיעים ככה פתאום, מה? ואני לא יכול לעשות את זה? לא, אז יש לו שיעורי בית על הראש, ויש לו לעשות את זה, ויש לו חוגים. אז אתה חושב שיש לו פרנסה? אני לא מבין את זה. זה דבר שהוא, אם יש לך א' ב', אז זה מינוס א', כאילו לפני א', שזה חשוב. כי... טוב. אוקיי. הבנת? בסדר. אוקיי, נו, אז מה את צריכה? לא, שתעזרו, מה עשית בלי הסניף? אני לא מבינה, כאילו, מה אני אמור עכשיו לעשות? טוב, אליה, אני באמת סומך תכף שתעזרו, כאילו, אני מתה מהעייפות, כולם מתחילים פה, בלי איך לישון, תעזרו לנו. אנחנו נחשוב על משהו ונגיד. ציפיתי מכם בתור גרעין עלייה ככה, בוגרים די, תמשיך. אבל זה כאילו לא. גרעין עלייה התותחים, היפים, המוצלחים. אוקיי, כמו ששמעתם, הסניף עכשיו עובד לפני סגירה. אנחנו צריכים לחשוב על רעיון איך הסניף לא ייסגר. מישהו יש רעיון? לישון, תקשיבו, אנחנו נעשה פעולה צבאית, משהו מטורף, מביאים כמה מטוסים, טנקים, פותחים את העירייה הזאת. ומה מטוסים עכשיו? נו, מישהו אחר? וואי חבר'ה, תקשיבו, יש לי רעיון גאוני, אתם לא שמעתם את זה בחיים. חבר'ה, תקשיבו. אנחנו הולכים להגיע לעירייה, אנחנו הולכים, מגיעים לעירייה, נכנסים דרך החלון, עושים שם סלטן, מגיעים לשומרים, יש לשומרים, אנחנו נשתלט עליהם, מכאן יש גם מפתח, יש להם מפתחות של כזה צרור גדול, ואז אנחנו הולכים אחרי העובדי עירייה, וכשהם נכנסים לשירותים, אנחנו נועלים אותם, ואז אנחנו משתלטים עליהם. אתה מבינים? מה? טוב, נראה לי, כאילו מה שנעשה, אני לא יודע אם זה יעבוד, אבל אני כן יכול להיות ממש טוב. אפשר ללכת אליהם, לעירייה, עם מלא מזרונים מתנפחים כאלה, יש את המשאבות האוטומטיות, אם אתם מכירים, אתה מביא מזרן על הרצפה מנפח כזה. אתה שם מלא בכל העירייה, אתה שם מלא קריות, מלא סמיכות, ואז אתה מתחיל לישון. אז יש לי רעיון גאוני, אוקיי? אבל בשביל לראות אותו אנחנו צריכים לצאת. יאללה, בואו. זה בטח טוב, קורא לבדלים. יאללה! אוקיי, ככה, זה הרעיון שלי. אני בניתי פה מכונת זמן. מכונת זמן? וואו, מגניב. יואו, חבר'ה, שכחתי להכין את הדג שלי לפני שבועיים, מזל שיש מכונת זמן. אפשר לרוץ אלפי קילומטרים בזמן. רגע, אפשר כאילו בעצם, אני יכול לחזור לבוקר ולישון עוד, ואז עד עכשיו בעצם, ואז לחזור עוד פעם לבוקר, ואז לישון עד עכשיו, ואז נחשף. אוקיי, חדל פטפטת, בואו נחזור לרעיון. אז ככה, כן, בניתי מכונת זמן, פרויקט מדעיים לנאסא. אנחנו מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו נכנסים פנימה, חוזרים 23 שעות אחורה, אנחנו אומרים למוריה ולצוות שהולכים לסגור את הסניף בגלל מועל, ואנחנו נתקן הכל. אוקיי? אז יאללה, אחריי. נועם. כן. לא הבנתי כלום. לא משנה, יאללה, בואו. תיזהרו, זה עלה לי הרבה כסף. יואו, איזה חמוד! יואו, איזה ממי. אני אקרא לך איציק. יואו, איציק, בוא איתנו. יאללה.
איזה מותק הוא שכזה. כן, שלום, זאת מכונת הזמן שלי, כמו שאתם רואים. כן, אבל לא לגעת יותר מדי, לא להתדבק אליה. אוקיי, עכשיו אני אתחיל עם כמה הוראות. כשאנחנו... זה מכונת זמן? כן, יובל, זה מכונת איזה זמן. גודל. רגע, כשאנחנו מזזים, לא לזוז מהמקום, זה. כן. כשאנחנו מזזים, לא לזוז מהמקום, יובל, לא להוציא ידיים מהחלון. איפה האנקר? אני עכשיו הולך ללוח לכוון את הזמן לנסיעה אחורה. לא. אני יכול. לא, עדיף שאני אעשה את זה. אני רוצה. אני טוב בזה. בסדר, תעשה את זה אף אחד לא יכול, נו, בבקשה. לך לכוון 23, בסדר, אתה. אני יכול? כן. בבקשה. אבל כבר הסכמתי. לך תעשה 23 שעות אחורה. וואי, אתה יודע? תכוון ל-23. נועם! רגע. נועם! כן. כמה לכוון? 23. 20 ומה? ו3. אבל אני לא יודע לקרוא. תתגבר. טוב? יש לי את זה, נועם. חבר'ה! מה הולך פה? מה זה המקום הזה? יובל, מה? לאן כיוונת למכונת זמן? בדיוק כמו שאמרת לי, כי אני בחור חכם, 23... 23 מה? לא, היה שם כתוב שינון כזה. אוי, יובל, כיוונת 23 שנה! יובל, הזזת את השעון 23 שנה אחורה! איי, נו בוא נחזור למכונה. לא, רגע, בוא נחזור בזמן. בואו ננצל את המעמד, ואם הגענו לפה. בואו נשען עכשיו 23 שנה עד להווה שהיינו, ואז נחזור 23 שעות אחורה. יש לי רעיון יותר טוב. יש הרי בעיה של רעש בסניף, נכון? נכון. אז בואו נלך לצוות הנוכחי, נגיד להם להשיג מבנה, ואז בעתיד לא יהיה את הבעיה של הרעש בסניף, הכל ייפתר. וואי. אורן, אני אהבתי, אורן. יאללה, בוא נלך. אהבת ישראל, שלום לכולם. אני חושבת שבתור צוות של עזר הדרגנים שאנחנו רוצים להוביל ולחנך, אנחנו צריכים לדון במה שקורה עכשיו בחוץ, ההפגנות, רבין. זה מה שקורה. כן, אני אוציא הסעות כאילו? כן, צריך ללכת. נכון, אני גם חושב. הרב שלי אמר שלא הולכים כי זה נגד המדינה וזה, ואנחנו... הרב שלך צודק, מה יש לכם? אפשר. מה פתאום? צריך ללכת. מה, ברור שצריך. מה, נראה לך הגיוני הפגנה נגד ראש הממשלה? אתם צוות הדרגנים? כן. אנחנו מעתיד. גדול. אני קוראים לי יוסי בשירי. ואני האמת ג'ינג'ית במקום. אני אלוקים. ואני קומונרי. תקשיבו, נו, עוד אין לי כוח לזה, אנחנו באנו מעתיד, עוד 23 שנה, הסניף התנגד בגלל שהשכנים התלוננו כי היה רעש בלילה לבן, אתם לא יודעים מה זה לילה לבן. יש לילה לבן לסניפים, לא משנה. עוד 23 שנה רוצים לסגור את הסניף בגלל שהחניכים של הסניף שלכם שלנו יעשו רעש. קיצר, אתם צריכים ללכת לעירייה להשיג מבנה, אם תשיגו מבנה, עזוב, אם תשיגו מבנה, לא יהיה שום בעיה בעתיד, לא אמיתי, לא יהיה שום בעיה בעתיד, והסניף לא ייסגר. באמת? סבבה. וואי, חבר'ה, מוריה מחכה לנו בעתיד. אנחנו יכולים לרוץ? טוב, יאללה, אוהבים אתכם, אתם חבר'ה חמודים. מה זה אחרת הזה? אני לא מאמינה, אנחנו חייבים ללכת... אל תגיד לי. סליחה, אנחנו חייבים ללכת להשיג עכשיו מבנה לסניף. יאללה, בואו נצא, נו. למה? זה חייב בעתיד, שמענו. לא, צודק, תכל'ס זה לא הגיוני. לא, אני אומר בואו נלך וננסה להשיג מבנה מאיציק הזה בעירייה. הוא צודק, זה רעיון טוב. לא, זה בזבוז זמן, גם הרגע הזה. יאללה, הוא צודק, לא, אתה מזמין את הזמן שלכם. בואי, רוחמי, בואי נלך. יאללה, רוחמי. לכו ואל תחזרו. וואי, נו, כמה זמן, תגידי, כמה זמן אנחנו חכה לו? לא, תשמעי, זה נשאר עורר. מה זה לא? תחכי. בואי נעשה לזה. לא, אליהו. בואי נעשה לזה. לא שומע משטויות האלה. דבורה, הפיצות הגיעו, דבורה. אני אמרתי שלא נעשה את זה. דבורה, הפיצות. אליהו. מישהו. אהלן, מריץ, סליחה, מה שלומך? תראה, היה לך פה איזה בעיה. מי אתם? סידרתי לך את הבעיה. הייתה בעיה. סליחה. סידרתי לך. מי אתם? בבקשה. אני רוחמה וזה אליהו. אהלן. שלום אליהו. אנחנו המלכים הכי תותחים בעזר הדרגנים. מה שאתה מכבד? זה לא בסדר.
מה, לא ראיתי... צאו החוצה, צאו החוצה. עכשיו לא יש סניף. זה ממש רק מילה, זה לא בסדר. לא, צא, צאו. סליחה, זה לא בסדר. אין לכם סניף עכשיו. רק בגלל החוצפה הזאת. ברוכים הבאים להווה. איזה יופי. איזה מקום. נועם, תראה את זה. לא, מסתכל, מה עשית? מה זה? לא יודע, עשיתי הכל כמו שצריך. אין פה מבנה בכלל. עזוב מבנה, אין פה סניף. מגיע לכם, נדפקתם לכם. מה מגיע לכם? סתם חזרנו בזמן. יש לי רעיון, בואו נלך לאנשים ונשאל אותם מה קרה פה, אנחנו לא יודעים מה קרה פה. למה תמיד לך יש הרעיונות האלה? טוב, יאללה, לא מסכים. אדוני, שנייה, דחוף. עכשיו. נו, זה חשוב. נו. אוי, ממש חשוב. תודה, אדוני. סליחה, אתה יודע לו איפה עזרא הדרגני? מה מצחיק? לפני 23 שנים באו אליי צוות של פעם, אז עזרתי להם להקים את הסניף. ואז הם באו אליי, הצופים האלה, ביקשו מבנה. אחר כך גם התחצפו אליי במשרד, אבל זה סיפור אחר. החלטתי לא לבנות להם את הסניף. מה אני צריך את החוצפה הזאת? איפה הערכים שלהם? אז אין סניף? לא. אתה סגרת את עזרא הדרגני? בכלל? אין, לא קיים. כאילו, לא קיים. לא קיים. לא הבנתי, אין סניף. חבר'ה, אין סניף. לי מישהו שרם, כי כבר אין לי כוח לשטויות האלה. יש לי רעיון. בואו נהפוך את כל הסניף למחנה צבאי וכל החניכים יהיו חיילים. וואי, מגניב, אורל, אהבתי, וואי, מה נשבר, חבר'ה, חייבים לעשות את זה. אי אפשר לעשות את זה, זה לא בא בחשבון. למה? וואי, זה מגניב, זה מטורף. שתי סיבות. סיבה ראשונה, כי אז סתם השתמשנו במכונה וסיכנו את רצף החלל זמן. סיבה שנייה, איך משפחת פריי תהיה מוכרת בלי עזרא הדרגני. יותר טוב. אוקיי, ככה, תקשיב. אנחנו במקום לחזור 23 שנה אחורה, כמו שעשינו, נחזור יום אחד לפני זה. 23 שנה ויום. ואז נזהיר אותם מזה שאנחנו עומדים להגיע, וככה נציל את כל המצב. טוב. יאללה, למה יכולה, חבר'ה? איפה אורן? לא יודע, בטח שולץ על הריצה, אני כבר נמאס לי ממנו. אביה, אני יודע זאת, מתעורר זו קיסריה. וואי, סוף סוף מצאנו אתכם. תקשיבו, אנחנו יודעים מי אתם לא יודעים מי אנחנו. אתם צוות הדרגנים, אנחנו מהעתיד, אוקיי? עכשיו בלי יותר מדי שאלות. מחר אתם תראו אותנו עוד פעם, אל תקשיבו למה שאנחנו אומרים. לא להקשיב, לא להקשיב. אל תעשו מה שאנחנו נגיד לכם. אוקיי, אתם עכשיו לא תבינו, אבל זה חשוב בשביל הסניף. אם תעשו מה שאני אגיד לכם מחר, יסגרו את הסניף, אוקיי? עכשיו יש לי פה איזה דף, איפה זה? יובל, זה צריך? יובל נראה לי, יובל. אוקיי, יש פה איזה דף, שצריכים לעבור את זה בעוד 23 שנה, לפתוח את זה. בסדר? למוריה. את הקומונרית, את צריכה להביא את זה למוריה. צריכה להביא את זה. תפתח את זה, אל תפתחו את זה לפני. אם תפתחו את זה לפני, זה ירוס את כל הרצף זמן חלל. זה ייצור חור שחור שירוס את כל העולם. עוד 23 שנה תפתחו את זה, וזה יציל את הסניף. יאללה, בואו. יאללה, תודה. אוהבים אתכם מאוד. מאמין לשטויות האלה. איזה אחרת. אבל תעביר, מה אכפת לך? אתה עושה לנו מתיחה או משהו. 23 שנה, שמור את זה, תעביר. בשנת תשע"ז, תעביר את זה למרכזת של עזרא הדרגני. בסדר גמור. טוב חבר'ה, נראה לי הגענו להווה, לא? וואי חבר'ה, איזה מגניב, זה ההווה. הגענו להווה, איזה קטע. כן, תראו, הנה הסניף. והוא פתוח. בואו נרוץ אליו. חבר'ה, זה הסניף, הגענו.